אוקיי, אז עכשיו אני מציגה אותך, דוקטור יעל כץ חנקין, חוקרת עצמאית, בעלת תואר דוקטור מאוניברסיטת תל אביב על מחקר במדעי הדתות, המשמעות המיתית של הדם בריטואל המקראי, מעניין מאוד. את חוקרת עצמאית שעוסקת בחקר רוחניות עכשווית, מתמקדת בדת הוויקה בישראל, שזה דבר מרתק מאוד. את ההרצאה שתשמיעי לנו היא על המשמעות הפיזיולוגית והרעיונית חוזית של הריטואל הדתי על פי ברית בין הבתרים. הכל נכון. אז פרופסור איתמר גרינוולד התחיל לדבר על נושאים מתודולוגיים שקשורים בחקר ריטואלים, ובעצם גם הזכרת שם את השאלה איך הריטואלים עושים את מה שהם אמורים לעשות. אז אני מתכוונת להתייחס לשאלות האלה. נושא ההרצאה שלי הוא המשמעות הפיזיולוגית והרעיונית חוזית של ריטואל הדתי, ואני מסתמכת על ברית בין הבתרים. זה הטסט קייס שלי. הסיפור המקראי בבראשית ט"ו מתאר טקס ריטואלי מסוים, טקס של ברית בין הבתרים. לפי הסיפור, אברהם בן תרח היה נווד ממעמד של חסרי הנחלה הקרואים חבירו או אפירו, שאנו מכנים העברים. אברהם העברי נודד עם משפחתו מאור כסדים לעבר כנען, לאחר מות אביו תרח, ביותם בחרן, דיבר אליו אלוהים וציווה עליו להמשיך במסעו ולנדוד אל הארץ אשר הראקה. אברהם הוא בעל לאישה שרי, החסוך בנים. אלוהים מבטיח לאברהם לעשותו לגוי גדול בארץ המובטחת. שלוש פעמים האל מבטיח לאברהם צאצאים רבים ונחלה בארץ כנען. אברהם נענה למצוות האל, אולם בפעם הרביעית שבה האל מבטיח לאברהם לרשת את הארץ, הוא מגלה ספקות, והוא לא מסתפק בהבטחה אלוהית. ויומר, אני מצטטת, ויומר, אדוני אלוהים, במה עדה כי ירשנה? למען הסר ספק, האל מצווה על אברהם לקיים טקס. קחה לי, אני מצטטת שוב, קחה לי עגלה משולשת ועז משולשת, ועיל משולש ותור וגוזל. מדובר כנראה בריטואל מוכר, שכן אברהם ידע בדיוק מה עליו לעשות. ויקח לו את כל אלה, ויוותר אותם בתווך, ויתן איש ביתרו לקראת רעהו, ואת הציפור לו בתר. וירד העית על הפגרים, וישב אותם אברהם. ויהי השמש לבוא, ותרדמה נפלה על אברהם, והנה אימה חשיכה גדולה נופלת עליו. ואז ביותו בתרדמת, נמסרים לאברהם קורות צאצאיו בעתיד, עד דור רביעי. ובהמשך, ויהי השמש באה, ועלתה היה, והנה תנור אשן ולפיד אש אשר עברו בין הגזרים האלה. זהו טקס מבעית ומלא דמים שיש בו הרג, חיתוך פגרים, אימה, נבואה, עלתה וגם אור. סיפור ברית בין הבתרים הוא סיפור מיתי. מיתוס הוא סיפור שמכיל אמת חשובה עבור החברה שבה הוא מסופר. אין פירוש הדבר שהסיפור הוא אמיתי. הסיפור יכול להיות דמיוני ומופרך, אבל המסר שהוא מכיל חשוב ואמיתי. הפילוסוף הצרפתי מישל אונפרה קושר בין התפתחותה של ציוויליזציה לטקסט מקודש. לדעתו, הציוויליזציה היא התגבשות היסטורית של רעיונות סביב טקסט קדוש. אונפרה מדגיש כי אין ציוויליזציה אם במקורה היסטורי לא קיים טקסט קדוש, או איזו מיתולוגיה פואטית, שכן על בסיסם מתפתחים במהלך ההיסטוריה הסמלים, האומנות והספרות. מתחשב בכך, ובהסתמך על הטקסט המקראי המקודש, אני סבורה שסיפור ברית בין הבתרים הוא אחד מעמודי התווך של התרבות היהודית והישראלית. למעשה, המיתוס הנרקם בסיפור זה נובע מהרעיון הבסיסי שמזין להלכה את הדתות כולן. וכאן אני מגיעה להיבט הפיזיולוגי של האמונה. הדתות הרבות הקיימות בעולם מתבססות ברובן על אמונה באלים או בכוחות עליונים. לדעתי, האמונה באלים היא מבנה מוחי. המנגנון שמכתיב את אופן פעולת המוח גורם לכך שבכל אדם מוטבעת היכולת והצורך להאמין באלים. תפקידו של המוח האנושי
לאפשר לאדם הישרדות בתנאים הטובים ביותר. לשם כך, המוח מאפשר לאדם לקלוט מידע על סביבתו וללמוד איך לשרוד היטב בסביבה הזאת. המוח האנושי מעביר את הנתונים הנקלטים על ידי החושים למיון, ניתוח ומיתוג, באמצעות תקשורת בין תאי עצב בין מרכזי המוח השונים. החיבורים בין אזורי המוח הרלוונטיים ניתנים לתיאור כמעגלים של גירוי ותגובה מנוירון לנוירון. ככל שמעגלי התקשורת במוח חוזרים על עצמם, הם נצרבים לכדי דגם ונוצרת תבנית. לשם המחשה, נניח שאני רואה ציפור, החושים קולטים את כל מה שכרוך ביצור הזה, את הקולות שלו, את המעוף, את הצורה, ובפעם הבאה שאני אראה ציפור, אני מיד אבין שזו ציפור. ככל שהתבנית חרוטה עמוק יותר, ההיכרות עם הגורם הזה שוב היא יותר קצרה. לשם, אוקיי. עכשיו חז"ל ייחסו חשיבות רבה לגרסא דינקותא, והבינו שגדול כוחה של גרסה ראשונית שנלמדה מילדות. ומהי הגרסה התבנית הראשונית ביותר ליחסים עם העולם או עם אנשים אחרים? כשאדם נולד הוא קטן וחסר אונים כמעט לחלוטין. קיומו מותנה ותלוי באנשים שמטפלים בו, בדרך כלל באמו. זוהי תמונת המציאות הבסיסית שעל יסודה התינוק קולט את יחסיו עם העולם. תפיסה זו יוצרת תבנית מוחית בסיסית, שמהותה תחושת חוסר אונים ותלות באם כל יכולה. התבנית הראשונית היא תבנית חזקה מעצם ראשוניותה, ביותה גרסא דינקותא. במשך התפתחותו, אדם לומד להכיר את המציאות ולמצוא את מקומו בתוכה. אולם התבנית שעל פיה הוא מפרש את יחסיו עם העולם, אינה מנותקת מהתבנית הבסיסית החרוטה במוחו. בהתאם לאותה תבנית, כל אדם מתגעגע ומייחל לכוח עליון אומניפוטנטי, שלפי ניסיונו יעניק לו ביטחון, ידאג לו, ימלא את כל מחסורו, או יעניש ויזנח אותו. תבנית תפיסתית זו גוזרת על האדם, לפי דעתי, לייצר אמונה בכוח עליון. התינוק הילוד, התלוי במטפליו, מפתח דרך התנהגותית טרום-ורבלית, אשר באמצעותה הוא מתקשר עמם. התינוק מפתח התנהגויות אינסטינקטיביות שמוטבעות בו, כמו בכי, ובהמשך חיוך והושטת ידיים, הוא מבקש, הוא בוכה, הוא מתחנן, הוא תובע, הוא מביע כעס, ומצד שני הוא גם מנסה להביע אהבה, לרצות ולשמח. אותה תבנית התנהגותית עומדת ביסוד התנהגותו של האדם המאמין. גם הוא רוצה את קרבת אלוהיו, את תחושת הביטחון. הוא רוצה לשטוח את בקשותיו, לרצות את האל ולהודות על מתנותיו. לשם כך, האדם מייצר דרך תקשורת עם האל. הדרך היא הריטואל, הפולחן הדתי. לכל דת יש את הטקסים המיוחדים לה. בכל חברה או קהילה דתית, הקהילה מייצרת את הדרך הייחודית שלה להתקשר עם מוקד אמונתה. אם נחזור לאברהם, כאשר הגיע לארץ המובטחת, בכל מקום שחווה התגלות אלוהית, הוא הקים מזבח לאדוני אשר נגלה לו שם. הקמת המזבח כשלעצמה היא טקס ריטואלי. ובנוסף ניתן לשער שאברהם הקים את המזבח כדי לערוך טקס הקרבת קורבן לאדוני, כלומר לקיים טקס ריטואלי. ביחס לריטואל הדתי קיימות דעות רבות במחקר, ואני מעדיפה את גישתו של איתמר גרינוולד. גרינוולד הגדיר את הריטואל כתופעה התנהגותית תבניתית שבאה לידי ביטוי בכל תחומי החיים ואינה מאפיינת את ההיבט הדתי והחברתי בלבד. ועוד, הריטואל הוא ביטוי לפעילות מוחית שהיא תולדה של תכונה ביולוגית מיוחדת. תכונה זו מייצרת דרך ביטוי סמיוטית מעשית, כלומר לא מילולית. זוהי שפה פרפורמטיבית אשר מאפשרת תקשורת עם המציאות במטרה לתקן שיבושים במציאות החיים. חשוב להבין שהתנהגות פולחנית תבניתית, שהיא בעלת מרכיבים רפטטיביים, היא חלק ממגוון ההתנהגויות האנושיות המובנות בנו כדי להבטיח את הישרדותנו. אחד האיומים על ההישרדות נובע מכך שהקיום מצוי בתהליך מתמיד של השתנות ושינוי אינסופיים. ההתנהגות הריטואלית מופעלת כאשר מתעורר איום כלשהו על הסדר הקיים. ההיצמדות לדקדוק המיוחד של כל טקס וטקס היא החשובה, שכן העובדה שלריטואל יש מבנה וסדר קבוע
מקנה לבעל הריטואל תחושה של סדר ושליטה בקיומו הרעי והכאוטי. השפה הריטואלית נועדה להקל על ההתמודדות עם שינויים. אחד המאפיינים של שפת הריטואל הוא החזרה על פעולות או על מרכיבים שונים בטקס. בהיבט הפיזיולוגי, הנוירונים במוח מגיבים להתנהגות רפיטטיבית ומדיטטיבית בהתאת תדר הפעילות המוחית, וגם כפי הנראה בהפרשת חומרים מרגיעים כמו דופמין ואנדורפינים. לפיכך, לעשייה הריטואלית יש מטרה פיזיולוגית קיומית, מאזנת ומאפשרת התמודדות עם שינויים. לפי סיפור ברית בין הבתרים, כאשר אברהם הביע את דאגתו וספקותיו ביחס להבטחה האלוהית, אלוהים מצווה עליו להכין טקס ריטואלי מורכב. ניתן לשער שהפעילות הפולחנית העתה את פעילותו המוחית של אברהם עד אשר תרדמה נפלה עליו. ייתכן אפילו שתרדמה זו הייתה סוג של טרנס, וביותו בטרנס, במהלך ובאמצעות הטקס, הוא מקבל מענה למצוקתו. הריטואל הדתי הוא בעצם לב ליבה הפועם של כל דת, והוא נחקר רבות על ידי אנתרופולוגים, ארכיאולוגים, היסטוריונים וחוקרי דתות. במקרים רבים, הפעולות המתבצעות בטקס הריטואלי הובנו כפעולות דרמטיות סימבוליות אשר ממחיזות מציאות היסטורית או מיתית במטרה להשפיע על המציאות בדרך מעין מגית. זאת אומרת, נניח כמו הדלקת אורות בטקס של הלילה ארוך ביותר, כאילו להזכיר לשמש שהיא צריכה לזרוח ולהעיר. שוב, אני נצמדת לגרינוולד, כי ממנו למדתי ואני מעריכה את התיאוריה שלו, אז הוא טוען שהריטואל אינו מחכה, לא, ואינו מציג מיתוס, אלא מתבסס על הכרה ואמונה במיתוס. לגישתו, מטרתו של הריטואל תושג רק כאשר הריטואל מתבסס על מיתוס שמעניק לו קונטקסט ספציפי. עלינו להתחשב בכך שלכל טקס יש מטרה ספציפית. באופן עקרוני, מטרתו של כל ריטואל היא לגרום לטרנספורמציה ממשית. מה זאת אומרת ממשית? אם ניקח למשל זוג שמתחתן, בטקס החתונה מתבצע, ואחרי זה הזוג הוא כבר לא אותו דבר, הוא ישות אחרת, הוא משפחה, הוא מוכר מכל הבחינות כזוג, כזוג נשוי. עד עכשיו הזכרתי את ההיבטים הפיזיולוגיים והתיאורטיים של הריטואל, בהתייחס לטקס ברית בין הבתרים, ועכשיו אני רוצה לדבר על המשמעות הרעיונית. בהתאם למודל התיאורטי שעליו דיברתי, הריטואל מחובר למיתוס שמקנה לו קונטקסט. אז לפיכך, השאלות החשובות לנושא שלנו הן א', מהו המיתוס שמשמש קונטקסט לטקס של ברית בין הבתרים? ב', מהי הטרנספורמציה שהטקס מבקש להשיג? וג', מהי מטרת הסיפור, כי אנחנו בעצם עוסקים בסיפור. המיתוס המרכזי שאליו מתייחס הסיפור שלנו מבוסס על רעיון קיומו של חוזה בין האל למאמינים. לפי דעתי, בכל הדתות בעצם קיימת הנחה בסיסית שקובעת כי על האדם להתנהג כפי שדורש ממנו הכוח העליון, כדי שבתמורה יקבל מענה לצרכיו ומצוקותיו. נקודת המפגש בין האלוהות למאמינים מתרחשת באמצעות הריטואל הדתי. ביצועו המדויק של הריטואל בהתאם לציוויי הדת נתפס בכל הדתות כאמצעי לתקשר ולהשפיע על הכוח הקוסמי שבו אנו מאמינים. במקרא, רעיון הברית בין האל לעם ישראל הוא מושג תיאולוגי מרכזי. על פי הנרטיב המקראי, הברית בין העם לאלוהיו נחרטה וחודשה פעמים אחדות בנקודות מסוימות בהיסטוריה, במטרה להגדיר את היחסים בין אדוני לעם ישראל לאור המציאות ההיסטורית המשתנה. מבחינה סמנטית, המושג ברית מציין הסכם, חוזה, בין שני צדדים, כאשר הצדדים הם בדרך כלל בני אדם. הברית בין האל לעמו, כפי שהיא מתוארת במקרא, נגזרת ממנהגים מדיניים שנהגו במזרח הקדום. בתעודות רבות שנחשפו בשרידים ארכיאולוגיים, נמצאו עדויות כתובות לחוזי ברית שנחתמו בין מלכים. חוזים אלה הגדירו את המחויבות של שני הצדדים להסכם. מבחינה פורמלית, התוקף החוקי המחייב הוא ענק לחוזי הברית על ידי כתיבת נוסח ההסכם וחתימת הצדדים בנוכחות עדים, אבל גם בביצוע
טקסים סמליים שונים, כמו שבועה בנוכחות האלים, או סעודה משותפת, הקמת אות עדות לברית, גל אבנים או הצבת מצבה. בשפה העברית, הצירוף הלשוני לכרות ברית, שהוא מציין כינון ברית, מעיד על פעולה טקסית של קריטה. המנהג של קריטת ברית מתקשר מבחינה לשונית עם הרג או חיתוך על ידי קריטה. השורולוג חיים תדמור טען כי בקרב שבטים שמיים מערביים נמשך הנוהג לשחוט חיה בטקסי קריטת ברית במשך דורות רבים. עוד דוגמה לקריטה או לשימוש בהרג, אני מביאה ממכתב מ-1800 לפני הספירה, שנתגלה בארכיון בעיר מארי, ממערב לסוריה של היום. בטקסט נמצא דיווח של איבל אל, שליחו של מלך מארי, והוא מדווח למלך כי השכין ברית שלום בין מדינת עידם ארץ לבין עם המכונה חנה. במכתבו מכנה איבל אל את פעולת קריטת הברית בכינוי, אני אומרת את זה באקדית, אנה איירים קטלים. פירושו לקטילת עיר. הכותב מדווח שהוא הלך לאשלקה כדי לקטול עיר, משמע כדי לכרות שם ברית בין עידם ארץ וחנה. פירוש הביטוי האידיומטי לקטול עיר בדיאלקט של האקדית במארי הוא שווה ערך לביטוי לכרות ברית בעברית. חוקר המקרא וייברג רואה בהריגת העיר במארי פעולה סימבולית, בעלת משמעות רשמית חוקית. הפעולה מתבצעת במטרה להקנות להסכם בין שני העמים תוקף של חוזה חוקי המקביל לתוקף של מתן פסק דין בימינו. הטקס לעמדתו הוא אקט רשמי של הענקת תוקף חוקי. רעיון הברית הפוליטית עבר במקרא טרנספורמציה תיאולוגית. חוזה הברית מגדיר את היחסים בין האל לעם ישראל ומחייב את שני הצדדים. כאשר אדוני מבטיח לאברהם, חמש דקות? כאשר אדוני מבטיח לאברהם הערירי כי יזכה ליורש וכי זרעו יהיה רב מספור, אברהם האמין בדבר, והדבר נחשב באדוני, והדבר נחשב לו לצדקה, אבל כאשר אדוני הבטיח לאברהם לרשת את הארץ, דרש אברהם הוכחה. ההבטחות הטריטוריאליות של אדוני אינן חידוש, אדוני הגלה לאברהם ואף הבטיח לו כי לזרעו ייתן את הארץ כבר שלוש פעמים, אבל הפעם אברהם מביע ספקנות, והוא מבקש עוד כלשהו שיאפשר לו להיות בטוח כי ירש את הארץ. מבחינה ספרותית, הספקנות של אברהם מאפשרת למספר להקדיש סיפור לנושא טקס כריתת הברית. כפי שציינתי, טקסי הברית הכרוכים בגזרת קורבנות, היו מקובלים וכולי. השילוש, הדרישה מאברהם, שילוש בבעלי החיים כנראה כדי להעצים את הרושם של הטקס, אבל ברור שמדובר בטקס שהיה מוכר לקהל הממוען, לפחות בתקופתו של ירמיהו, כי ירמיהו מספר על ברית שנחרטה בין המלך צדקיהו ונציגי העם ואדוני, ושם מסופר על העם שעובר בין הבתרים של עגל. העם נדרש לשחרר עבדים, ואחרי הטקס הוא שוב השתלט עליהם, ולכן ירמיהו מזכיר בנבואת הזעם שלו נגד המעשה הזה, ונתתי את האנשים העוברים את בריתי אשר לא הקימו דברי הברית אשר קרתו לפניי, העגל אשר קרתו לשניים ועברו בין בית הרב, ונתתי אותם ביד אוהביהם ומבקש נפשם, והייתה נבלתם למאכל לעוף השמיים ולבהמת הארץ. לדעתי כותב הסיפור עשה שימוש מתוחכם במנהג ידוע ומוכר, הסיפור שלנו, אני מדברת בין הבתרים, כדי להדגיש ולהעצים את תוקף המחויבות האלוהית להבטחה. מסיבה זו הטקס מכיל את כל המרכיבים שעליו להכיל, אבל תוספת העצמה, זה לא רק עגל, זה שלושה בעלי חיים מכל סוג. לאחר תיאור הטקס מסכם ומספר כי ביום ההוא קראת אדוני את אברהם ברית למור, לזרעך נתתי את הארץ הזאת מנהר מצרים עד הנהר הגדול, נהר פרת. השימוש בציון היום ההוא שם את הדגש על המסר העיקרי של הפרשה. היום ההוא הוא היום ההיסטורי אשר בו ניתנה הבטחה לאברהם ולזרעו אחריו.
לפי המודל התיאורטי של הריטואל, לשם השגת הטרנספורמציה הזאת המבוקשת, הריטואל זקוק לקונטקסט מיתי מתאים. בטקס ברית בין הבתרים, רעיון היחסים החוזיים בין אדם לאלוהיו עומד בבסיס התובנה המיתית. ועל בסיס זה, ביצועו של הטקס גרם לטרנספורמציה המיוחלת שהיא מתן תוקף חוקי ומחייב להסכם הברית הנחרטת בין אבי האומה לאלוהיו. אני מדלגת טיפה. לסיכום, רעיון הברית החוזית בין אל לאדם הוא רעיון מיתי, אשר מהווה בסיס רעיוני תיאולוגי, ועל יסודותיו של רעיון זה עוצב הקונטקסט לריטואל המקראי לסוגיו. מטרתו של המספר המקראי בתיאור הדרמטי האגדתי של הטקס, מכוונת להרשים את הקורא לדורותיו ולחזק את אמונתו בהבטחה האלוהית. הסיפור על הטקס מעניק להבטחה האלוהית תוקף של הליך חוקי, מקודש ובלתי ניתן לערעור. הטקס מקבע חוזה שעומד בתוקפו עד עצם היום הזה. תודה רבה, יעל. יש שאלות? יש לנו כמה דקות לשאלות. מישהו רצה לשאול בצ'אט משהו? לא. טוב, אפשר גם יהיה בסוף הסשן שלנו, אם עולה שאלה, לשאול. אז אם ככה, בוא נעבור לדוברת הבאה, שהיא אפרת, אפרת בוכריס. רק רגע. כן. אפרת בוכריס היא מוזיקולוגית, היא מרצה במכללה האקדמית לחינוך גבעת וושינגטון, שימשה בעבר בתפקידים רבים בתוך המכללה ובמכללות אחרות, ועוסקת ביחסי גומלין בין מוזיקה וזיקה לטקסט, הבנתי נכון? ההרצאה שלך, ביטויים שונים של טקס הקרבת קורבן במוזיקה. מוזיקה מערבית. אוקיי. אוקיי, אז שלום וברכה לכולם. אני אעשה שייר סקרין. אני מקווה שאתם רואים. אוקיי, אז בהרצאה הזו נתחכה אחר הביטוי המוזיקלי שניתן לטקס הקרבת קורבן במוזיקה אירופאית. בתוך כך נעמוד על יחסי הגומלין ההדוקים שבין מוזיקה לחברה, בין אמונות ודעות לבין הביטוי המוזיקלי שלהם. וקודם כל אנחנו נשאל את עצמנו, איכן נמצא קורבן במוזיקה מערבית? הרי המוזיקה התפתחה בין כותלי הכנסייה, ובכנסייה לא התפתח פולחן כפי שהיה ביהודה, ואין בכלל זכר לדבר הזה. מה שכן יש סמל כמו טקס הלחם והיין שבמיסה, וזה בעיקר חוגים קתולים התעסקו עם זה, אבל זה, אין טקס פולחן קורבנות. אז איפה יכלו מלחינים, איפה יש להם בימה להלחין מוזיקה של טקס הקרבה? והתשובה היא שאנחנו נחפש מוזיקה כזו בהלחנת סיפורים שיש בהם טקס הקרבה, כמו מיתוסים יווניים וכמו סיפורים מקודשים מהתנך. לפני שאנחנו נגיע למוצרט, נקפוץ ישר אליו, אני רוצה שהקהל, מי ששומע אותי, יחשוב בעצמו, לו הוא היה, רגע, לא מצליחה, אוקיי, לו הוא היה מלחין, כיצד הוא היה מלחין טקס הקרבה? תביאו למחשבתכם את הפקטורים הבאים. אילו כלים הייתם מציעים, איזה מקצב, איזו מהירות, איזו עוצמה, איזו אווירה, מה הייתם עושים? לפני שנקפוץ למוצרט, כמו שאמרתי, אני רוצה לומר שכל הדוגמאות שאני אביא הן דוגמאות מייצגות, ואני אביא אחד לכל מה שאני רוצה, דוגמה אחת לכל מה שאני רוצה לומר, אבל יש לכך עשרות דוגמאות אחרות, אבל אין לי זמן, אז זו דוגמה מייצגת. ואני מגיעה למוצרט ב-1781, והוא מלחין את הסיפור, את המיתוס היווני על אידומנאוס, אדומוני הוא מלך קרטים, נודר נדר, שאם הוא ינצל מהסערה, הוא יקריב לאל נפטון את מי שיצא לקראתו, ובנו יצא לקראתו, והוא צריך להקריב אותו. אז איך מוצרט התייחס לקטע הזה של ההקרבה? אני מביאה לכם את הקטע של ההקרבה בלבד, בו יש להקה של כהנים, ובואו נשמע, אני מקווה שתשמעו את זה טוב,
כיצד, יש לכם את המילים למעלה באנגלית, כיצד מוצר מבחינה מוזיקלית מתייחס להקרבה שאידומנאו מקריב את מיר. אז הנה. נדלג על עוד דוגמה של אפיגניה לפני כן, סליחה, אני אגיע לפה. מה שאנחנו רואים פה זה בעצם רתוריקה של ליטורגית, ליטורגיה נוצרית, כן? אנחנו שומעים מעין מזמור גרגוריאני כמו מיסה, אנחנו רואים כהנים, ואם הייתם שמים לב למילים, ראיתם חזרה בתשובה שזה מונח נוצרי, זה בוודאי לא מונח יווני דטרמיניסטי. זאת אומרת, יש כאן סמנטיקה מוזיקלית נוצרית, כי זה מה שמוצרט מכיר, וזה לא רק מוצרט, זה גלוק וזה הנדל, וזה כל המלחינים שהתייחסו בעת ההיא להקרבת קורבן, לטקס הקרבת קורבן. אנחנו רואים מבחינה מוזיקלית סולם מינורי, איטיות, להקת גברים, אחר כך לא, אין לנו את זה בהקלטה, אבל נראה טרומבונים, שזה ממש... ביטוי מוזיקלי של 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 רקוויאם. זאת אומרת, הרטוריקה היא נוצרית לחלוטין, הסמנטיקה המוזיקלית היא נוצרית, כי זה מה שמוצרט והמלחינים מכירים, הם לא מכירים משהו אחר. וכשהם מגיעים לטקס הקרבת קורבן, אפילו הוא יווני לפי המיתוס, זה מה שהם יודעים, זה מה שהם חושבים, וזו אסוציאציה מיידית שלהם. ואני רוצה במהירות לעבור למאה ה-20, ל-1967, לאוגוסטין בלוך, שהוא מלחין פולני, ואנחנו נראה כאן רטוריקה מוזיקלית שונה לחלוטין ממה שראינו קודם. אני רוצה שתנסו, הקהל שאינו מוזיקלי, תנסו לראות באיזה פרמטרים מוזיקליים הוא מבטא את הקרבת הקורבן. אנחנו מגיעים לסיפור התנכי בת יפתח, גם שם, כמו בדומינאוס, כמו באיפיגניה, יפתח הגלעדי חוזר הביתה אחרי שהוא מנצח, והוא נדר נדר שאם הוא נצח, הוא יקריב את הראשון שיבוא לקראתו, ומי שיוצאת לקראתו זה הבת שלו, והנה הוא צריך להקריב אותה. אז בואו נראה כיצד אוגוסטין בלוך ב-1967, באילו פרמטרים הוא משתמש כדי להקריב את הבת שלו. אז אנחנו, יכול להיות שאני אזיז באמצע אם אני אראה צורך. אז בואו נשמע. אחרוג מנהגי לעוד דוגמה, מה קורה ב-1965, מרדכי סתר, הוא מלחין ישראלי, הוא שוב מלחין את סיפור בת יפתח, את פרק הזבח, ובואו נשמע באיזה פרמטרים מוזיקליים, לפני שנגדיר אותם, אני אחר כך עושה הכללה קצת, באיזה פרמטרים הוא משתמש כדי להקריב קורבן. נשמע. צריך להיות בעל אוזניים מיומנות כדי לראות את ההבדל הכל כך ברור בין הרטוריקה של המאה ה-18 לבין הרטוריקה של המאה ה-20. ולמעשה, כאן אני פותחת כביכול עד לכאן ההקדמה, וכאן אני פותחת את ההרצאה ושואלת, אז מה קרה כאן?
מה קרה בין המאה ה-18 לבין המאה ה-20 והמאה ה-21? מה השתנה שהרטוריקה היא כל כך שונה? אני רק אדבר על הסמנטיקה המוזיקלית. אנחנו שמענו בשני המקרים תופים וחליל, והרבה מאוד כלים. יש רפיטציה, כמו ששמענו קודם בהרצאה, יש חזרתיות על פיגורציות מוזיקליות, יש העצמה, יש מקצביות, אין מלודיה ממשית, שמענו את זה למורדכי סתר, סולמות עולים ויורדים, אז מה זה? מה קרה כאן? איך אנחנו יכולים להסביר את ההבדל בין הרטוריקה של מוצרט והמאה ה-18, ולא שמעתם עוד דוגמאות, אבל תאמינו לי שזה עוד מאותו דבר, ומה קרה במאה ה-20 שהרטוריקה השתנתה לחלוטין? אז ככה. הרטוריקה המוזיקלית היא תוצאה... אפרת, את על מיוט. תעשי אן מיוט. אפרת, נהיית מיוט. או. בסדר? כן. שומעים אותי? סליחה. אני מקווה ששמעתם את הדוגמה האחרונה. פחות. אותם, לא שמעתם? לא כל כך, לא. אז אני אחזור אליה. סליחה, אני לא ידעתי שאני על מיוט. אני לא יודעת גם איך נהייתי, כי לא לחצתי על שום כפתור. אני אחזור עליה. תיקונת. לא שומעים טוב. אם לא, אני מקווה ששמעתם, ואם לא שמעתם, אז אני אנסה להסביר קצת המשותף בין שתי היצירות ששמענו קודם, זה השימוש בתופים, בחליל, ברפיטציה, בעצמה, במקצביות, בתופים. אנחנו לא שומעים מלודיה ממשית, ואנחנו שומעים סולמות עולים ויורדים, ואני רוצה לשאול, מה קרה בין המאה ה-18 למאה ה-20 שהרטוריקה כל כך השתנתה? וזו בעצם, זו הנקודה שעליה אני רוצה לדבר בהרצאה. עד לכאן זה למעשה מין הקדמה גדולה שהייתה, ואני מתחילה. הרטוריקה המוזיקלית היא תוצר של תופעה רחבה הרבה הרבה יותר. בסוף המאה ה-19, בתחילת המאה ה-20, החלה מגמה של נאו-פגניזם. התעניינות גוברת והולכת של אירופה בפולחנים העתיקים, במזרח הרחוק, בדרום אמריקה. זה נתמך קודם כל על ידי העזיבה של כותלי הכנסייה, כן? האוטוריטה כבר היא לא הדת הנוצרית, או הדת בכלל. ודבר שני, התהליך הקולוניאליסטי, אירופה החלה להגיע לכל המקומות, לכל העולם מסביב, וראתה שהיא בעצם לא המרכז של העולם, יש עוד מקומות, יש עוד מקומות של פולחן, עוד מקומות של מחשבה, ואירופה התמלאה במוזיאונים שלה בארכיאולוגיה ומוצגים ומוצגי פולחן, שנבזזו מהמזרח הרחוק ומדרום אמריקה. כאן בתמונה אתם רואים כרטיס כניסה. אופה, קרה משהו? ניתק לי. עירית, אני איתכם? אני שומעת אותך. אני רואה אותך, אבל... אוקיי, זה חזר, נכון? כן. קרה משהו, לא יודעת, אולי באינטרנט. אנחנו רואים כאן כרטיס כניסה לתערוכה הבינלאומית בפריז ב-1889, בה הוצג לראשונה מגדל אייפל, ושם אנחנו רואים ביטוי ראשוני לתסוגה לאירופה של התרבות המזרחית והעתיקה. זה בא לידי ביטוי, טוב, השקופית לא הולך לפי הדיבור שלי, אבל הנה אנחנו רואים מוצגים ארכיאולוגיים ב... מוזיאון הבריטי כדוגמה, זה בא לידי ביטוי בתערוכה הזאת באומנות, בארכיאולוגיה, והנה אנחנו רואים ציורים של פול גוגן עם
אייקונים מזרחיים, כן? פולחניים. אנחנו רואים את פיקאסו, את הפרימיטיביזם, את אמיל נולדה, את יעקב אפשטיין, כי אנחנו רואים שהמזרח בעצם הגיע אל המערב. הדבר נתמך בספרו של ניטשה מ-1871, לידתה של הטרגדיה מתוך רוחה של המוזיקה. התום והתמימות שניתנו לתרבות היוונית עד אז, כן, האיפוק, הסימטריה, השלווה, המסר הזה ירד, ועכשיו הועלה דווקא העניין הברברי, הפרימיטיבי, הנועז, הסוער, האקסטטי, היציאה מתוך הגבולות. תואר שם פולחן של דיוניסוס, שבו היו אנשים יוצאים במחולות לאורות לפידים, והיו למעשה כביכול יוצאים התנתקות הנשמה מכבלי הגוף על ידי ריקוד, על ידי תנועה, על ידי משהו שהוא ללא תיווכן של מילים, כן? מין פולחן רפטטיבי תנועתי, שתכף נראה את ההשלכות של זה בבלט. ואירופה גילתה סוג פולחן אחר. אני רוצה להראות לכם כיצד נראה פולחן הקרבה בדרום אמריקה, זה צילום מלפני כמה שנים, אבל זה אותנטי. רגע. אני רוצה להראות לכם עוד פולחן כזה. אז אנחנו שומעים כאן, מבחינה מוזיקלית, אנחנו שומעים את החליל, אנחנו שומעים רפיטציה ותופים, ואנחנו שומעים העצמה. זה התחיל ממשהו קטן, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, עד אקסטאזה, זו האינטנסיפיקציה, זה שלושה פרמטרים שאני רוצה שתזכרו. אני אחזור על זה, זה נמצא כאן. כי אני רוצה להגיע לגולת הכותרת של המוזיקה המערבית, וזה פולחן האביב של סטרווינסקי. סטרווינסקי נמנה עם אחד מן האסכולה של פולקלור ואקזוטיקה. אפרת? כן, רק... כן, 5 דקות, אני רואה, אני מקווה להפיק, למרות שיש לי הרבה. אז סטרווינסקי נמנה עם הפולקלור, זרם הפולקלור והאקזוטיקה, והוא למעשה ביטה בכלים מערביים את מה שראינו קודם, את האקסטאזה הזאת. הוא היה הראשון ב-1913, שעשה את זה. אנחנו נראה שוב את הריקוד, קודם כל התנועתיות, את כלי הקשה, את הקצביות, את החזרתיות, את העצמה, את כל הפרמטרים האלה שהוא בעצם טבע, ומשם בעצם לקחו אחר כך מלחינים את האב טיפוץ של האקספרסיבה המוזיקלית של הקרבת הקורבן. מה שראינו קודם, את אוגוסטין בלוך ואת מרדכי סתר, שהיה תלמיד של סטרווינסקי, זה בעצם אותו, הם השתמשו באותו אב טיפוס רטורי של הקרבת קורבן, אחר כך בדפוסים שונים. אז בואו נראה קטע מתוך פולחן האביב, כיצד בכלים הערביים לגמרי הוא משחזר פולחן פגני, כפי שהוא כבר כנראה שיכול להיות שהוא אפילו צפה, אני לא יודע. בבקשה. אוקיי, אז שוב אנחנו רואים כאן חזרתיות, העצמה, תנועתיות, כמו האקסטאזה הזאת שדובר עליה, תופים, וזה הכל באמצעים מערביים. אני רוצה, אז הנה יש כאן סיכום של הדברים האלה, למטה יש מאפיינים מוזיקליים שהם קשורים רק לכאלה שיותר מבינים במוזיקה. אני אדלג על קטע שרציתי
לתת דווקא מהסופר ליאון פויכטפנגר ועל שינויים בחשיבה המקראית, כן? פרשנות מקראית גם השתנתה בעקבות התגליות האלה, אבל אין לי זמן. אני מדלגת גם על צ'רניחובסקי שרציתי להביא, ואני, בגלל שיש לי ככה טיפונת זמן, אני רוצה ללכת ולסכם במחזה ויומר וילך שהוא בלט של רינה ירושלמי על ידי אנסמבל עיתים ב-1996. ואני רוצה שמי ששומע אותי יראה, מי שצופה ורואה, יסתכל על הפרמטרים שלמדנו עד עתה, על החזרתיות, על הקצביות, על העצמה, על הרפיטציה, ואנחנו נראה את השחקנית חוזרת, זאת אומרת, מגיעה לכדי אקסטזה, על ידי 6 פעמים שהיא חוזרת על הטקסט המקראי של בת יפתח, עד להקרבה, היא חוזרת, וכל התנועות שלה מקבלות העצמה, המוזיקה שהיא טרנס, היא גם קצבית כל הזמן, והיא גם מקבלת העצמה, יש חזרתיות, העצמה וקצביות, ונראה את ההתחלה וגם את הסוף, אז תוכלו להשוות את הפעם הראשונה ואת הפעם השישית, אני מקווה שאני אצליח להעביר את זה בזמן, וזה בעצם, שוב, רטוריקה שנטבעה על ידי בית מדרשו של סטרווינסקי, ומאז כבר אי אפשר היה לא להתייחס לדברים האלה. זאת אומרת, השוני בין מוצרט לבין המאה ה-20 זה תפיסת העולם. עד אז, זאת אומרת, מוצרט הסתכל על זה במשקפיים נוצריות, ואילו סטרווינסקי כבר הסתכל במשקפיים של העולם הגדול, של לראות, של לחכות פולחן אמיתי, כפי שהוא חוזר למזרח הרחוק העתיק. אז בואו נראה עוד אינטרפרטציה מוזיקלית ותנועתית. אני עוצרת כאן ואני עוברת באמצע, היא חוזרת על זה 6 פעמים, זאת הרפיטציה. בואו נראה את הפעם החמישית או השישית לפי מה שאני אעביר בערך, בואו נראה, רגע. שהייתה פה, אמנם זה לא היה הדרגתי, אבל בהחלט הייתה כאן העצמה, וזה כבר רטוריקה חדשה, מודרנית. אז הנה נסכם את מה שראינו. מהפגניזם הישן והעתיק, עברנו להפסקה נוצרית, שאין פולחן, ויש עדינות, ויש תפילה נוצרית, ואז מעין מעגל היסטורי, אנחנו חוזרים לפגניזם, לטקס אקסטטי, שפרמטרים מוזיקליים מוקצנים של תופים, תנועתיות, קצביות, חזרתיות. וכאן אני אסיים. אז תודה רבה לכם על ההזנה. תודה רבה, אפרת. זה היה באמת מעניין מאוד. מעולה. האם יש שאלות למישהו? אני רק אוסיף שבנצרות, אפרת, יש בכל אופן עניין של קורבן, וזה העניין של ישו. ישו נתפס בסופו של דבר כקורבן, וכל הפסיונים למיניהם שנכתבו הן על ידי בח ואחרים, הם בעצם עוסקים בה,
הסיפור של הפסיון הוא סיפור של קורבן, אבל זה לא... רק סמל, זה לא פולחן, אין אש ומערכה ועצים. זאת אומרת, שבו צריך ניסה לחכות את זה, אז הוא הביא פסיון, אז הוא הביא ביסה, אבל הוא לא... אין כאן עץ ועצים ואין רטוריקה פולחנית. יש בטקסט של הפסיון, יש בטקסט. אבל זה על מוזיקה. המוזיקה היא לא, היא מוזיקה נוצרית, כמו של מיסטה, כמו של פסיון, זה אותו דבר. המוזיקה היא רגועה, היא מינורית, היא בכל המאפיינים שדיברנו עליהם קודם. אני מדברת על האפיון המוזיקלי, לא הטקסטואלי. אין פולחן מוזיקלי. טוב. זה שיחה לידי פעם אחרת. טוב. יש פה שאלה, אגב, של ליאורה. ליאורה, אני אקריא את זה. קודם כל, היא מודה לך על הצגה מרתקת, והיא שאלה, האם נצרות אקסטטית כמו פנטקוסטליזם, אם כך תוגדר כפגנית מבחינה מוזיקלית? אני מצטערת, אני לא מכירה את המושגים האלה. צריכים להסביר לי אותם קודם. עוד פעם, האם נצרות אקסטטית, כמו פנטקוסטליזם, את מכירה את הפנטקוסטליסטים? לא, אני לא מכירה. אני מדברת על האמצעים המוזיקליים שחקרתי אותם. אוקיי, ליאורה, מה אתה... אני מדי ביטוי בעשרות יצירות. מה שהבאתי זה דוגמה אחת. אהה, אוקיי. לא, מפני שיש כת נוצרית אקסטטית שכן... מזמררת באקסטזה רבה פולחנים. אבל עכשיו גם נירה פנסר שואלת, האם אין השפעה של פינה באוש בתנועתיות של הבלט של ירושלמי? של רינה ירושלמי? יכול להיות. אני לא יודע. השפעה יותר קרובה. אוקיי. עוד שאלות? אוקיי. תודה רבה לך, אפרת, זה היה מרתק, באמת מעניין מאוד, והדברים כאן מתקשרים אחד לשני. נכון. אתם תכף תראו. עכשיו תורי. אני צריכה להציג את עצמי. אני דוקטור אירית אברבוך מאוניברסיטת תל אביב, אני חוקרת פולחנים דתיים ביפן, במיוחד את אומנויות הבמה הריטואליות, מה שנקרא the so-called folk performing arts, שזה... נדבר עליהם רגע, ובמיוחד בפולחן הקגורה, שהוא פולחן ריטואלי עתיק ורב פנים ביפן, אני מתמקדת על המשמעות של ריטואלים כריקודים, של הריטואלים האומנותנתיים כתקסים מגיים, ואני מדברת על בעצם על הפרפורמנס עצמו, זה המחקר הכללי שלי. היום אני צריכה לעשות לכם שיר סקרין, רגע. זה. אני צריכה לבחור את זה. האם אתם רואים את זה? כן. רואים? כן. אתם עושים לי כן? כולם רואים? אוקיי. אז אני אתחיל. ויהיה אלוהים בעזרי, כי יש לי 60 שיקופיות, אני בטח חרוץ מאוד מהר לדברים האלה. אם אתם חושבים שאני עוברת את הזמן, תצעקו עליי בבקשה. אוקיי, עכשיו אני צריכה להשאיר זמן לאחרים גם. אז ככה, ההרצאה שלי בעצם תדבר על העניין העקרוני של פרפורמנס. של פרפורמנס, זאת אומרת, מהבחינה... גם של ריטואל פרפורמנס וגם של אומנויות במה, פרפורמטיב, שזה מה שמתקשר אלינו, לסטייג' פרפורמנס. עכשיו אני צריכה לדלג על כל ההקדמות האלה שאנחנו מכירים, מכיוון שההבחנה, כן, בעצם כתבו על זה די הרבה, גם טרנר כתב על פרפורמנס ועל ריטואל פרפורמנס, וגם שכנר כתב על זה, ו... יש נטייה אצלנו בראיית העולם שלנו לראות שיש הבחנה בין סטייג' פרפורמנס, שזה כמו בידור, לבין ריטואל שהוא אפקטיבי מגית. ואני מצאתי, כן, זה לא רק ביפן אלא בכלל בכל אסיה, יש נטייה
לאחדות המושגים האלה. בעצם ריטואלים הם אמנויות במה, או שאפשר להגיד אמנויות במה מככבות בריטואלים, ואי אפשר להבחין ביניהם, אי אפשר להבחין ביניהם. זה אחד מהדברים המשמעותיים לפרפורמנס תיאוריז שאני מנסה לספר לכולם. הקטגוריות האלה שמבחינות בין הדברים, הן נכונות אולי לתיאטרונים החילוניים, אבל כשמגיעים לתקסים דתיים, אי אפשר לעשות הבחנות בין הדברים האלה, ואני אראה לכם איך שזה נראה בעצם בריטואלים היפנים. בואו נגיד ככה, אני שמתי כאן את המונח הזה רק בשביל לסבר את אוזניכם. המונח folk performing arts הוא מונח די חדש בין 40 שנה, 50 שנה שהמציאו החוקרים היפנים כדי לתאר ריטואלים דתיים עממיים. הדת העממית המקובלת על כולם, כן, ביפן, מאוד מערבבת את המונחים האלה. והם קראו להם, כינו אותם folk performing arts, כדי שהממשלה שהכריזה על הפרדה מוחלטת בין דת ומדינה, תוכל להמשיך לתמוך בהם כספית. אם היא יכולה לתמוך בהם כספית, זה אומר שהיא יכולה לשמר אותם. אבל למעשה, אם אתם מסתכלים על מה עושים שם, אלו ריטואלים דתיים שעובדים לאלים היפנים. האלים היפנים הם כמובן הקאמי של יפן, האלים של יפן, עובדים להם, עובדים לאלים. הריטואלים עצמם הם, בוא נגיד, performing arts. אז בוא נגיד אפשר להתחיל מיד בהתחלה, הדוגמה הכי מובהקת של הדבר הזה, זה המיתוס, המיתוס המפורסם של פתיחת דלת המערה בשמיים, כן? איוואטו גירה, כמה שנקרא, שהוא האב טיפוס, המיתוס הזה המכונן ביפן, הוא האב טיפוס וגם הפולחן הראשוני, פולחן זה מצולי, כן? המצולי זה המילה היפנית לפולחנים היפנים, זה הפולחן הראשוני ביפן, וגם ההופעת במה הראשונה ביפן. זאת אומרת, שניהם הם אחד המה. אני אספר לכם את המיתוס, חלקכם מכירים אותו בעל פה, אבל מי שלא מכיר, אני אגיד, אני אעבור על זה במהירות. אלת השמש, שהיא נותנת החיים של היקום, נפגעה קשות, לא משנה למה, ו... התחבאה בשמיים, במערה בשמיים. אני חושב שהיא התחבאה במערה בשמיים, זאת אומרת, היא מתה. המשמעות היא מוות. היא סגרה את עצמה במערה, והעולם מת יחד איתה כמעט. ואז כל האלים התקבצו לעשות לה טקס גדול. וזה הטקס הגדול המכונן של כל הדת היפנית הילידית. איזה טקס? טקס שיוציא את אלת השמש מהמערה. וזה טקס שאומר להחזיר מת לחיים. אז הטקס הזה יש לו המון המון חלקים ופרטים, אבל לענייננו, האלה השמנית, אמינו אוזומה, רוקדת ריקוד אקסטטי מול המערה בשמיים, רוקעת ברגליה ונפנפת בידיה, אתם לא תראו את זה כאן, אבל היא גם עשתה סטריפטיז מלא, ומכיוון שהיא עשתה סטריפטיז מלא, כל 800 רבבות האלים שהתקבצו צחקו ביחד. ומכיוון שהם צחקו, האלת השמש בתוך המערה שמעה את הצחוק הזה, והיא התעצבנה קצת ופתחה צדק ושאלה מה את רוקדת ושמחה, זה עכשיו זה האלה היא שמנית, אז היא מדברת תוך כדי טרנס, כן? באיחוז שמני, למה את רוקדת? ואז היא אמרה, מצאנו אל שמש יותר גדול, שיגעו את אלת השמש, סחבו אותה החוצה. האל הגבר בא לזרועות החזקות, פתח את הדלת וגרר אותה החוצה. ומאז חזרו החיים לעולם, אוקיי? זה, אנחנו באומנויות הבמה העממיות, זה משומר הסיפור הזה, הנה יצאה אלת השמש. עכשיו, מה שקורה, זה שזה בעצם הסיפור המכונן של החזרת מת לחיים, להחזיר מת לחיים, ולכן מאז, כן? המסורת היפנית של המצורי שאנחנו מכירים, הפסטיבלים היפנים, המהות שלהם היא, הנחחת האל כאן ועכשיו, ופעולה של בעצם טלטול וסימוח נשמת האל, כדי להחיות את נשמתו מחדש. כשאתה מחיה את נשמת האל מחדש, אתה מחיה את עצמך גם.
בעצם האל מחיה אותך. זו אנרגיה חוזרת כזו של פרפורמנס. אז היום, כל היום, חוץ מהסטריפטיז, כל פרטי המיתוס הזה מתורגמים לריטואלים היפנים של היום, ואז אפשר לראות כמובן, מזמינים את האלים לבוא, מזמינים, ואז קוראים בפניהם תפילות ומגישים להם מנחות, מאכילים אותם, ואחר כך, זה מאוד חשוב, מרקידים אותם, מקפיצים אותם במקדש נייד ברחובות, או רוקדים עבורם את ריקודי הקגורה שנראה מהם תכף הרבה, והריקודים האלה בעצם מטלטלים את הנשמה שלהם, כן? איך מחיים מישהו שנהיה נרפא, מנערים אותו. זה הניעור הזה. אחר כך גם כמובן יתרגם לכל פולחני המוות שיבואו לאחר מכן. אז הנה בעצם אנחנו רואים את הריקוד הזה ואת הנחחת האל, זה מאוד מאוד משמעותי, מאוד מאוד משמעותי, וכמובן שליחה בסוף, מאוד משמעותי לכל הפולחן הילידי. אבל כמובן זה לא רק ענייני קאמי, יש כמובן גם מסורת בודיסטית ביפן, שהיא כאן יותר תעניין אותנו. והמסורת הזאת, אתם תסלחו לי, אבל אני אצטרך להגיד את זה בשתי מילים, זה די קשה לתפוס את זה. המסורת של הבודיזם האזוטרי במיוחד. הבודיזם האזוטרי מדבר על הבודה הקוסמי כאחדות אחת גדולה, מוניזם אבסולוטי. להבין את ההערה הגדולה ביקום, הכינוי שלו זה בודה דייניקשי, אבל זה לא באמת בודה, זה הכל, כל היש. וכדי להבין את הדבר הזה, צריך לעשות איזושהי פרקטיקה מדיטטיבית, והפרקטיקה המדיטטיבית מבית היוצר של הבודיזם האזוטרי, היא פיזית, היא לא רק במיינד, היא גם באמירה, בקול, בטקסט, וגם בגוף. זה מתבטא במודרות, כן, ותנועות בגוף. והמדיטציה כמובן עושים על מנדלה, מנדלה שהיא התמונת מתאר של היקום, ושיש שתי מנדלות, מנדלת היהלום ומנדלת הרחם, שהם כמובן שני האספקטים של היקום, חמלה וחוכמה, גם זכר ונקבה, וכל מה שנובע מהם. עכשיו, הדקסים של הקאט הזאת, שהשפיעו דרך אגב, הקאט הזאת נכנסה ליפן במאה התשיעית, ומאז כל הבודיזם היפני מושפע ממנה, בעצם הפולחן הזה הוא פולחן מאוד מדהים, מכיוון שהוא באמת בונה כל פעם מחדש מנדלה. זה טקס אש שבונה כל פעם מנדלה של היקום. למה צריך כל פעם? כל פעם היקום נהרס. צריך לבנות אותו מחדש. זה אותו עיקרון, כשאתה בונה את כל היקום מחדש, אתה מחיה אותו. אתה בעצם עושה איתחול ליקום. וככה מפיץ את הדהרמה, את התורה בעולם. אז עד היום ריטואלים של שינגון הם מאוד מדהימים, ריטואלים של אש ושל אבן, ויש בהם, אני לא יודעת, אי אפשר כאן להתחיל להסביר לכם את כל הקונסטרוקציה, אבל זה הכל. כל המתכות, כל התבלינים, כל הריחות, רעש, צלצולים, מוזיקה ותנועה, הכל ביחד, ממש בונה את היקום מחדש, כמו בנייה פיזית של המנדלה קוסמית מחדש על הבמה. אז ריטואלים האלה השפיעו רבות על אומנויות הבמה הפולחניות ביפן. גם למסורת הבודיסטית עצמה יש אומנויות במה פולחניות. ואני עכשיו אעבור ישר לדבר על הקגורה, ואני אראה לכם כמה מההשפעות האלה. למשל, השפעה של בניית המנדלה עצמה. כל פעם שבונים מתחם קדוש בריטואלים האלה, ואני צריכה להגיד לכם את זה עכשיו, take my word for it, לא יהיה לי זמן להסביר את זה, עד המאה ה-19, המסורת של פולחני הקאמי והמסורת הבודיסטית הזאת, האזוטרית, היו די מאוחדים. הקאמי של יפן הובנו כהתגלמויות של בודאז ובודיסטוואז. ובעצם זה היה מין עולם רעיוני ודתי די מאוחד, פחות או יותר ביפן. אז לכן, עכשיו שאנחנו רוקדים כאן ריקודים עבור קאמי מקומי, הקאמי האלה הם גם בודאז. אז זה הכל מעורבב ביחד. ובניית מתחם קדוש כזה, שבונים אותו כמנדלה, איך יודעים שזה מנדלה? למשל, על ידי השימוש בחמישה צבעים. חמישה צבעים של היקום, חמשת האלמנטים, מסמנים את חמשת הכיוונים ביקום, וזה היקום כולו. וגם בגרסה הזאת, המולבנת, יש כאן המון סימנים ואותיות, שמסבירים שזה בעצם תמונה של כל היקום. וגם כאן, כן, אפשר לראות בקירות שמסביב,
את הסימנים של חמשת האלמנטים, שבעצם אתה רוקד בתוך היקום תחת הענן הקוסמי, ואז אתה בונה את המתחם הזה ובונה אותו מחדש, מאתחד אותו מחדש בריטואלים. במיוחד הפיצו את אמנויות הבמה הריטואליות האלה, קאט אחת מופלאה ביפן שקוראים לה קאטה שוגנדו, סליחה. הקאט הזאת באמת התרכזה על הריקוד, על האומנויות הפיזיות, והראתה בצורה פיזית את כל פרטי הפולחן. למשל, במודרות, כמו שאמרתי, כן, אפשר לראות פה ריטואלים של קגורה, אבל הרקדנים משתמשים ממש במודרות ובצעדים המאגיים. של, אני רק מראה לכם ככה את זה מהר, אוקיי, צעדים המאגיים השונים. זה ממש כאן הקגורה הזאת שבמרכז יפן, שהיא מסורת מאוד מעניינת בהשפעת השוגנדו, יש בה פולחנים של מים רותחים. מים רותחים זה ערבוב של אש ומים, נכון? זה איחוד, אחדות של אש ומים, שהם אחדות של מנדלת הרחם והיהלום, מהכל רעיון קוסמי של אחדות קוסמית, שאליו חותרים כל הריטואלים האלה וחותרות כל האומנויות האלה. והם כאן עורכים כזה פולחן. עכשיו יש, בעצם מצאנו, ואני מצאתי ביפן, את החוליה המקשרת בין ריטואל פרופר לבין אומנות במה. וזה הריטואל הזאת של תנועת השוגנדו, במקום מסוים ביפן, פעם בשנה הם חוגגים את זה, הם עורכים את הטקס הגדול הזה של בניית מנדלה קוסמית, יש לך טקס המון חלקים, אני מראה לכם רק את ההיילייט של הערב. בערב הם עושים בניית מנדלה כזאת מסביב למדורה, אוקיי? טקס אש, אחר כך הם גם הולכים על האש, הולכים על הגחלים, כי הם סגפנים בעלי כוח מגי, אבל לפני כן הם רוקדים מה שנקרא ריקוד טהרת האש. הריקוד הזה הוא בעצם לא ריקוד, הוא ריטואל. הם משתמשים בלפידים וגם בכל סדרה של כלי נשק כדי לטהר את כל המנדלה ואת כל היקום. וכאשר הם עושים את זה, הם ממש רוקדים ריקוד יפה יפה מסביב לאש, שאני חסכתי לכם וידאו שלא ייראה טוב, אז רק מראה לכם את זה בתמונות. אבל גם בריקוד הם משתמשים בכל מיני כלי נשק, אוקיי? הם בעצם מגלים את הכוח המאגי שלהם לגרש שדים. ואז כמובן הדברים האלה נראים גם באומנויות במה, אפשר לראות את כל הריקודי חרב בדברים האלה. אותו דבר, טוב, אני צריך לדלג קצת, אני חוששת, אותו דבר בעניין של גירוש שדים. בעצם אתה מגלם אלים, אחד מהדברים של הנחכת האל, הרעיון של הנחכת האלים, זה שמזמינים אותם לבוא והם באים. זה לא פולחן שבו אתה פונה לאל רחוק בשמיים ומבקש ממנו משהו ומקווה שהוא ישמע אותך. כאן אין כזה דבר, האלים באים, הם נוכחים, וזה כל הרעיון של ריטואל, אחרת אין ריטואל. אז לכן כאן אנחנו רואים את ההתגלמיות, לא רק של אלים, כן. אלא גם של שדים. זאת אומרת, זה אלה תקסים בודיסטים מובהקים, אתם לא יכולים לראות שזה בודיסטי, take my word for it, שכאן מופיעים שדים מהגיהנום שהנזירים הבודיסטים מגרשים אותם. אבל אחר כך, בתוך אמנויות הבמה העממיות שאיחדו קאמי ובודה, מופיעים שדים כאלה, שהם בעצם שדים שהם גם קאמי. שד קאמי, הערבוב הזה של המסורות. שד הקאמי, הוא אמנם מאוד מפחיד, והוא מאוד מסוכן, אבל הוא בא לברך את הכפר. הוא בא לברך את הכפר, כאן במקומות האלה של פולחני האש והמים, הנוכחות הפיזית של הקאמי המקומיים, שזה אל ההר, היא מאוד מאוד פיזית ומאוד קרובה. הם רוקדים איתו ומשתוללים איתו, מחבקים איתו ואוהבים אותו, והוא בא לברך ככה את המקום. אוקיי, זה בעצם ה... פולחני האש והמים, אחר כך במסכה, הם מזים את המים הרותחים על כל הקהל ומברכים אותם. אוקיי, יש עוד דוגמה אחת שאני ארוץ עליה מהר, זה אל ההר במקום אחר, שבא לברך ממש בתוך הבתים ועל הבמה, והקמי הזה, שהוא אל ההר, שהוא נחשב גם בודה, הוא טוען שעבודת הקודש שהוא דורש, זה שירקדו איתו. הריקוד איתו הוא עבודת הקודש שלו.
אז לך תבדיל כאן בין אומנות במה לבין ריטואל. חד המה. ולכן המסורת הזאת היא מאוד מאוד מעניינת מבחינת פרפורמנס תיאורי. טוב, רק הדבר האחרון שאני אראה, אני אחזור למסורת השמנית. גם החבורות האלה של הרקדנים היום משמרים את המסורת השמנית, שהיא הבסיס לריטואל היפני בכלל, מפני שמלכתחילה האלים מתקשרים עם בני האדם על ידי ייחוז שמני. אז כאן בהרבה מאוד מסורות קגורה, הם משמרים לפחות מראית עין של התגלמות שמנית, או בריקוד האקסטטי, או בחיקוי כזה של עלייה לשמיים וירידה משם, או, וזה הרבה מאוד אקרובטיקה, כן, או פעם בשבע שנים הטקס הזה, של מישהו שמטפס על עמוד גבוה ויורד משם למטה. אבל, רק לסיום, ועכשיו אתם זוכים לראות דברים מאוד מאוד נדירים, יש גם את הדבר האמיתי. הדבר האמיתי הוא טרנס שמני אמיתי, שעדיין יש כמה חורים ביפן שהוא משתמר בו, וזה אחד המקומות האלה, שבו הנה רקדן, שהוא רקד מקודם איזה שעה, ואחר כך הוא לקח מוט, ודקר את הנחש קש הזה, שמונח פה על מדף הקאמי. עכשיו, הנחש הקש הזה מגלם בתוכו את הקאמי שהזמינו, יושב בתוכו קאמי, אבל איך שהוא נוגע בו, הוא נכנס לטרנס, הוא נופל לטרנס. הקאמי עובר אליו, והוא צריך לתת אורקל, הוא בעצם עובר אליו, וזאת מוכחות הקאמי ממש, הנה הכהן עומד בפניו, ומקריא בפניו את התפילה, ואז עד שהוא הולך לישון. כן? אז טוב, הצלחתי להראות את הכל, מהר מהר, והשיקופית האחרונה, אז ככה בעצם זאת ההתגלמות השמנית, הנוכחות של האל הקוסמי שיורד ומתגלם, בתוך המתחם הזה של הקגורה, שהוא בעצם מיני קוסמוס, מיני קוסמוס, והוא מאתחל אותו, ומאתחל אותו, מכניס בו אנרגיה חדשה, מברך אותו, והרוח היא כמובן הדדית. זה עומד כאן האל הקוסמי תחת הענן הגדול, מחזיק את הירח והשמש בידיו, וזה הסימן שזה בעצם כך נראה. סטופ שיר. נשארתי בלי אוויר. בכל אופן, מה שאני מנסה לומר כאן בעצם, זה שהפולחנים האלה של מזרח אסיה, הם בעצם פולחנים שהם משמעות האולטימטיבית של פרפורמנס, המובן הרחב של המילה, גם ריטואל פרפורמנס וגם הופעת במה, שהם בעצם אותה מהות, ושאי אפשר להבחין ביניהם. תודה רבה, אירית, זה מעניין מאוד, ואני חושב שיש כאן המון חומר שכמו שאומרים, דילגת עליו, על הצבעים והצורות והמסכות. איך תצאו? כן. אגב, היה מישהו ששמעתי הרצאה שלו על ריטואל ותיאטרון ביוון. ריטואל ותיאטרון ביוון, וגם המבנה של התיאטרון, שיש לו משמעות של כמעט מקדש עירוני. התיאטרון יצא מתוך הריטואל, זאת אומרת, מתוך הריטואל, התיאטרון היווני הוא חלק מהריטואל. כן. בכל אופן, מעניין משהו. אני לא אומר שיש השפעה מיוון ליפן. למה לא? לא, לא, לא יודע, לא נכנס לזה, אני לא... טוב, המסורת טוענת שכל התיאטרון מקורו בשמניזם. שהשמנים היו השחקנים הראשונים, הבמאים הראשונים, שהתיאטרון הוא כולו בעצם במקור מסורת שמניסטית. כי השמנים היו צריכים, זה אליעד המציא את זה, כן? הוא תיאר לעצמו, שהשמנים היו צריכים להציג את מי שהם פגשו ואת מי שהם ראו ולהציג את האלים, שזאת המסורת. יכול להיות, זה נשמע נכון. אבל הקשרים האלה בוודאי היו נכונים בעולם העתיק, ובוודאי הם נכונים עד היום. מי שאל אותי כאן משהו, אני תוהה עם ההבחנה בין ריטואל לפרפורמנס רלוונטי בכלל לתרבויות הלא מערביות מודרניות. בעיניי לא, אבל יש נטייה לעשות הבחנה כזאת תמיד כשמדברים. כן,
תראי, זה מין קונטיניום כזה, כי היום יפן המודרנית היא גם חילונית, אז לפעמים מציגים את הדברים האלה בקונטקסט חילוני. אני חושבת שהיום הדברים האלה משמעותיים בעניין של קונטקסט. קונטקסט. אם אתה מציג את זה לא כריטואל, אז לא. אני אתן לך דוגמה שאני נתקלתי בה. מישהו שאל, מי שמופיע בריטואל הוא בהכרח שמן. לא, בוודאי שלא. לא היום. פעם זה היה אולי, שהיה תקופה פרה-היסטורית, ואם אפשר לדבר על פרפורמטיביטי, בוודאי. נאמר על פרפורמטיביטי. אבל מה התחלתי להגיד? הדוגמה המעניינת שאני ראיתי ביפן. אתם יודעים, תיאטרון קבוקי, שהוא תיאטרון מקצועי, יפני, מסורתי, נחשב ביפן לתיאטרון ממש של הבימה, ואף אחד לא מתייחס אליו כתיאטרון דתי, נכון? וגם התוכן של המחזות, תוכן לגמרי חילוני, אהבה, אינטריגות. מה? זה קומי, הקבוקי הוא קומי. לא קבוקי. לא, הקיוגן הוא קומי, הקבוקי הוא רציני, אבל כמובן שאהבה, טרגדיות, אינטריגות, מלחמות, מאבקים פוליטיים, לא, בכלל לא משהו שהוא עם קונטקסט דתי. אבל אני ראיתי הופעות קבוקי עם התוכן הזה, שמציגים אותם בפסטיבלים דתיים, עבור הקאמי. והשחקנים אמרו לי בסוף, אני לא הייתי מתלבש ככה באמצע הקיץ, אני מת מחום, אני רק, אם זה לא היה הקאמי, הוא הכריח אותי לעשות את זה הקאמי, זה התגובה. זאת אומרת, זה לא משנה בכלל, זה אנטרטיימנט לקאמי, אז זה דתי. הם מתייחסים לזה כקדוש, ולא משנה התוכן. התוכן, אהבה, בגידה, אין קשר. אוקיי, זה לא מחזות דתיים, אבל בתוכן שלהם, אבל הם דתיים בקונטקסט שלהם. וזה גם קורה הפוך ככה, זאת אומרת, כן? וגם, תראי, גם טקסי קגורה אפילו מביאים אותם לבמה בטוקיו. אבל אפילו בבמה בטוקיו, הם בעצמם בתחילת הטקס קוראים לקאמי. ובסוף ההופעה שולחים את הקאמי. אז הם מנהלים טקס דתי. הקהל יכול לא לראות טקס דתי, אבל עבור הרקדנים זה טקס דתי. אף שכנר כבר דיבר על זה מזמן. אוקיי. דווקא היו לי עוד 5 דקות, אז אם יש עוד שאלה, אפשר? מצוין. אבריאל בר, רגע, יש לי פה עוד שאלה, סליחה. ליעד שואל, דיברת על מצורי כהנחכת הקאמי כאן ועכשיו, כחלק ממעגל מיתי של עלייה וירידה של נוכחות הקאמי כאן ועכשיו, הרס ובנייה מחדש של היקום בבודיזם האזוטרי, האם ניתן להשוות את הדבר למעגליות של קי, שנכנס ומחיה ועובר דגנרציה עם הזמן? קי, אתה מתכוון, כן, האם הקאמי הם קי, כי הוא קאמי במובן מסוים? במובן מסוים. אפשר לראות את התהליך הזה. מה צריך לעשות כל שנה בשביל להחזיר את החיים, גם לקהילה וגם לקאמי, כן. אפשר לראות את זה, כן. בראבו. אוקיי. אז עכשיו נעבור לדובר האחרון שלנו, שהוא פרופסור אבריאל בר-לבב. ופרופסור בר-לבב הוא ראש תחום מדעי היהדות במחלקה להיסטוריה, פילוסופיה ומדעי היהדות באוניברסיטה הפתוחה, ועורך שותף של כתב העת זוטות בהוצאת בריל, ומחקריו עוסקים בין היתר בתפיסות יהודיות של המוות, בספרות המוסר, במאגיה ובתולדות הספר היהודי. ההרצאה, הדפוס והמרחב הריטואלי היהודי. תודה רבה. שלום לכולם. היום פורים בירושלים. פורים דמוקפים, שהוא גם פורים משולש. יחסית לחגים יהודיים אחרים, פורים הוא חג שיש בו אמנם גם רכיב טקסטואלי משמעותי, קריאת המגילה, אבל הרכיב הזה תופס אולי מעט מקום יחסית לרכיבים פרפורמטיביים שאינם בהכרח תלויי טקסט, כמו משלוח מנות, תחפושות ומשתה. קריאת המגילה מעבירה אותנו לעולם המגילות. יהודים אימצו בשמחה את הקודקס, אבל במקביל שמרו על השימוש במגילות לקריאה הפולחנית.
וזאת בהתאם לגישה התרבותית היהודית הכללית לטכנולוגיות מדיה חדשות, שאותן אימצו בהתלהבות, אבל יחד עם זאת לא נטשו את הטכנולוגיות הישנות, והשאירו באמצעותן גם רגל על הקרקע, בהשוואה לתרבות הנוצרית שבה התנהל המאבק בין קודקס למגילה. ולעומת זאת, בתרבות היהודית המעבר היה חלק. וזאת בגלל שספרות חז"ל נוצרה ונשמרה בעל פה עד תקופת הגאונים, במאות השביעית והשמינית, ובתקופה זו רק המקרא היה כתוב. ספרות הגאונים נכתבה כבר בקודקסים, וכך גם שאר החיבורים היהודיים שעלו על הכתב. יהודים החלו להשתמש בדפוס בסמוך להמצאתו במחצית השנייה של המאה ה-15. היו כאלה שסברו שהדפוס מייתר לגמרי את הכתיבה ביד. אולם שוב נבחרה האסטרטגיה של רגל על הקרקע. במקביל להדפסת ספרים רבים, הוחלט שספרי תורה, מגילות, מזוזות וגיטין יישארו בכתב יד בלבד. אותו מהלך אנו רואים גם באימוץ של טכנולוגיות דיגיטליות. פרויקט השו"ת הוא אחד הפרויקטים הדיגיטליים הראשונים שהשתמשו ביכולות המחשוב ביכולת המחשוב החדשה כדי להחזר טקסטים, והדיגיטליות הטקסטואלית היהודית מפותחת. אבל במקביל, עבור מי שמקפיד על כך, על פי הכללים המסורתיים, אי אפשר להשתמש בטכנולוגיות החדשות בשבת ובחג. וכל אחד מהמעברים האלה לווה בתהליך של סלקציה. לא הכל עבר משלב לשלב. לא כל הטקסטים שהיו בעל פה נכתבו, לא כל הטקסטים בכתבי יד הודפסו, ולא כל הטקסטים המודפסים עברו תהליך של דיגיטיזציה. הפר הטקסטים המודפסים, למשל, שיש בהם מידע רב ערך, נשרו במעבר לפרויקט השו"ת, וגם בהיברו בוקס הם מצויים לפעמים רק באופן חלקי. בהרצאה היום אני מבקש להצביע על הקשר בין הטכנולוגיה החדשה בזמנה של הדפוס, לבין התפתחויות ואפשרויות בריטואל היהודי. וכדי להציג את המעבר, אני מבקש להתבונן קודם כל בדוגמה מתקופת כתבי היד, ואנחנו נקרא סימן מספר חסידים של חסידי אשכנז מן המאה ה-12. אוקיי, תודה. ואני קורא, כל דבר מצווה שאדם יכול לעשות, יעשה, וכל דבר שאין ידו משגת, יחשוב לעשות. כמעשה באדם אחד שהיה רואה בהמות, ולא היה יודע להתפלל. וכל יום היה אומר, ריבונו של עולם, גלוי וידוע לפניך, שאילו היה לך בהמות, ונותנם לי לשומרם, לכל אני שומר בשכר, ולך הייתי שומר בחינם, כי אני אוהב אותך. וישראלי היה. ישראלי היה זה תוספת שמעידה שהמקור הוא לא באמת יהודי, ובאמת אנחנו מכירים את המקורות הלועזיים של הסיפור. ואני ממשיך. פעם אחת היה הולך תלמיד חכם אחד לדרכו, הוא מצא את הרואה שכך היה מתפלל. אמר לו, שוטה, אל תתפלל כך. אמר הרואה אליו, ואיך התפלל? מיד לימד לו התלמיד חכם סדר ברכות וקריאת שמע ותפילה, על מנת, כלומר בתנאי, שלא יאמר עוד מה שהיה רגיל לומר. לאחר שלח אותו תמיד חכם, שכח כל מה שלימד לו, ולא התפלל. וגם מה שהיה רגיל לומר היה ירא לומר, מפני שאותו צדיק מנע ממנו. ראה אותו תלמיד חכם בחלום הלילה, שהיו אומרים לו, אם לא תאמר לו שיאמר מה שהיה רגיל לומר קודם שבאת אליו, ואם לא תלך, תדע הרעה אשר תמצא אותך, כי גזלת לי אחד מן העולם הבא. מיד הלך ואמר לו, מה אתה מתפלל? אמר לו, לא כלום, כי שכחתי מה שלימדתני, וגם ציוויתני שלא לומר אם היו לו בהמות. אמר החכם, כך וכך בא אליי בחלום, אמור מה שהיית רגיל לומר. הרי בכאן לא תורה ולא מעשים, אלא שחשב לעשות טובה ואלה לו לדבר גדול, כי רחמנה ליבה ביי, כאילו אלוהים רוצה את הלב, לפיכך יחשוב אדם מחשבות טובות לקדוש ברוך הוא. אני מבקש למקד את המבט בסיפור הזה על האפשרות להעביר טקסט בעל פה ובכתב.
הרואה, שכמו שאמרנו, המקור של הסיפור הוא זר, ככל הנראה אינו יודע קרוא וכתוב. המפגש עם התלמיד חכם הוא מפגש בעל פה. התלמיד חכם משתלט על הטקסטים השגורים של התפילה, סביר להניח שבאמצעות הפנמה של טקסטים כתובים, או לפחות באמצעות שינון שלהם בתהליך ארוך של סוציאליזציה. תלמידי חכמים הם אנשים שחיים בסביבה טקסטואלית כתובה, שיש בה ערכים של דיוק והצמדות לנוסח קבוע. התלמיד חכם שפגש את הרואה הוא לא מודע ככל הנראה לתהליך הסוציאליזציה שהוא עבר, ואולי הוא אחד מבני המזל שיש להם זיכרון מצוין והם שומעים טקסט פעם אחת ויכולים לחזור אליו. הרואה אינו כזה ולא פלא שהטקסט של סדר ברכות וקריאת שמע ותפילה נשמט מיד מזיכרונו. ברור שהמפגש בין התלמיד חכם והרואה אינו כולל מסירה של טקסט כתוב. הרואה כאמור לא היה יודע מה לעשות בו, והנער הוא חומר יקר מכדי שיהיה ביד רואה. אפילו לרבים מאוד מתלמידי החכמים, אין הטקסטים הנחוצים להם, אין אפילו מידע איפה יש טקסטים כאלה, כמו שאמר יהודה אבן תיבון בצוואה שלו במאה ה-12, רוב התלמידים ישוטטו לבקש ספר ולא ימצאו. הטקסט הבא שברצוני להציג משקף כבר מצב תרבותי אחר לחלוטין, מצב שבו הספר המודפס מקבל מעמד של מתווך בין פשוטי העם והריטואל הטקסטואלי, וכך כותב רבי נפתלי הכהן כץ, רב פולני במאה ה-17. שמעתי, רבי נפתלי הכהן כץ מספר על מה שקרה על רב שלפניו, שמעתי מנהג הגאון בעל התורי זהב, שהוא רבי דוד סגל, שהיה אומר הקידוש של שבת ויום טוב תמיד מתוך הספר. ואמר הטעם, מלבד שיש קדושה באותיות, גם כן מהי טעמה, מזה הטעם, שפעמים שמתארח אצל עם הארץ, או שמסב עמו בבית אחד, ועם הארץ אינו יודע בעל פה הקידוש אל נכון, וגם התבייש לומר מתוך הסידור, על כן היה עושה הוא עצמו, כלומר דוד סגל, היה עושה הוא עצמו כן, כדי שיעשה כן העם הארץ ולא יתבייש. ופעמים היה אומר לו, עשה כמוני לומר מתוך הסידור. קידוש של שבת וחג הוא טקסט קצר ושגור, שמבצעיו במיוחד תלמידי חכמים יודעים בדרך כלל בעל פה. רבי נפתלי מספר על מנהג מיוחד של רב חשוב, שהיה אומר את הקידוש דווקא מתוך ספר, וזאת כדי להדגים בפני עם הארץ שאינה יודע את הקידוש בעל פה, לקרוא את הקידוש ושאין בכך בושה. לפנינו הצצה לנקודת אפס. סליחה. לפנינו הצצה לנקודת אפס של השימוש בספר המודפס להפצה של ריטואלים. אכן הטקסטים הריטואליים נמצאים גם בספרים המודפסים. אולם בשלב המעבר יש משהו מביך ומביש בצורך להשתמש בספר כדי לבצע ריטואל. התרבות היהודית היא תרבות טקסטואלית ופרפורמטיבית. את הטקסטים מבצעים, והביצוע הוא סוג של מבחן שיכול לחשוף את ההון התרבותי של המבצע. מאז המאה ה-15 יש כלי חדש שיכול לפצות על הפער הזה, הספר המודפס. בשלב המעבר צריך לשכנע את המשתתפים החדשים והישנים אולי, שלגיטימי להשתמש בו, וכך עושה רבי דוד סגל התז, נושא הכלים הגדול של השולחן ערוך. על הקושי של עמי הארצות, מי שלא עברו תהליך של סוציאליזציה טקסטואלית, להתמודד עם ביצוע של טקסטים, במיוחד עם ביצוע פומבי בעל פה, מעידים מקורות שונים, ונקרא מקור יותר מאוחר, של רבי אליעזר פאפו בספרו פלא יועץ. כך הוא כותב, ראוי לאדם להשתדל לעלות לספר תורה, וישמח שמחה גדולה כשעולה לספר תורה, וכתבו שבזה קונה הערה בנפשו, ולא יקפיד על מקום העלייה שלפי דעתו אינה לפי כבדו, וידוע, דחיוב רעמיה, חיוב גדול העולה לספר תורה,
לברך הברכות את תיקונן בכל רם. ובזה שגו רבים מעמי הארץ, אוי לה לאותה בושה, להראות בתוך קהל ועדה שהם יודעים ברכות ספר תורה, והם שמים הלב ללמוד, אלא אומרים אותה בלחש, לחסות על כלונם, ולדעת רבים הפוסקים מברכות לבטלה, שבשביל הציבור נתקנו. לעומת רבי דוד סגל האמפתי לקשיים של עמי ארצות ומנסה לפתור אותם, אליעזר פאפו הוא שיפוטי ותובני ורק דורש ללמוד, לא מציע פתרון טכני, אבל הקושי קיים, ובהמשך לדיון בקושי הזה אני רוצה להתבונן בבדיחה מהאוסף הקלאסי של בדיחות יהודיות של אלתר טרויאנוב. השיר שידך ביתו לדוקטור בור דאורייטה. שבת ראשונה אחרי התנאים, ביקש אבי הקלה את החתן, שילך עם לבית הכנסת להתפלל. מתחילה סרב החתן, ושראה שהקלה מצטערת, קם והלך. נכנסו לבית הכנסת, אמר אבי הקלה לקורא, שהוא הגבאי, עלייה לחתני. שמע החתן ומצא רגע כושר ללחוש לקורא, אין צורך, שלושה רובלים תקבל. נמלך הקורא בדעתו, אם לא ישמע לחתן, הקפריח שלושה רובלים. ואם לא ישמע לנקמן זה, כאילו לאבא של הקלה, הקפריח עולמי. עמד וקרא את החתן לעלות לתורה. עלה החתן נבוך ומבויש, ירקין ראשו כלפי התורה ולחש בתרומיה מרובה. מה זאת עשית לי? בפירוש אמרתי שתקבל שלושה רובלים. אמן. נענה מיד הקורא כי לאחר ברכה, והתחיל קורא בתורה. סיים הקורא וירקין החתן שוב ראשו כלפי התורה, ולחש בענה מרובה. חרוץ כמותך דינו שיקבל חמישה רובלים ולא שלושה. אמן. חזר הקורא ונענה אחריו. גם כיום אמירת ברכות קריאת התורה נעשית פעמים רבות בעל פה, אם כי יש גם עזרים לאמירתן, בדפים מודפסים או על הבימה עצמה. זהו מקום קשה לביצוע של הריטואל, הטקסטואלי, למרות שהוא קצר וממוקד, משום שבדרך כלל עולים לתורה ללא הסידור, שנשאר במקום המושב של העולה. ויש כאן לא רק העניין של לזכור, אלא גם אפשרות של חרדת ביצוע, לזכור בעל פה. למשל, דוד וייס הליבני, העילוי התלמודי, מספר באוטוביוגרפיה שלו, עולה לא נדע, שהוא תמיד, כשהוא עולה לתורה, למרות שהוא יודע את כל התלמוד בעל פה, ישר והפוך, הוא היה מפחד שהוא יטעה בברכות של עליית התורה. וכמו שאמרתי, עולים לתורה בלי הסידור, שנשאר במקום המושב של העולה. אבל אני מבקש לחזור אחורה בזמן, ולהציע שהשימוש בספר מודפס קטן, הוא אפשר לא רק הרחבה של מעגל המבצעים של הריטואל, אלא גם הרחבה של הריטואלים הטקסטואליים עצמם. העת החדשה המוקדמת היא תקופה של ריטואליזציה אינטנסיבית של התרבות היהודית, ובכך היא מקבילה רק לתקופת העיצוב של ימי הבית השני. בעת החדשה המוקדמת מופיעים טקס קבלת שבת, תקסים ליד מיטת החולה, תחינות לנשים להדלקת נרות, תיקון חצות, תיקון השולחן ועוד הרבה. מה שמאפיין ומאפשר את הריטואלים האלה, הוא שימוש בספר קטן ואישי, שהמבצע יכול לקחת אותו איתו ולהחזיק אותו ביד. ומתבונן למשל בשתי תמונות. תמונות מחברה קדישה בפראג, במאה ה-18, אתם רואים כאן תמונה ליד מיטת החולה של חברי החברה, עומדים ומחזיקים ספרים קטנים, כלומר, מה שמאפשר את הריטואל ליד, הקיום של הריטואל ליד מיטת החולה, זה הנוכחות של הספרים הקטנים, ופה באזכרה בבית הקברות, ודווקא יש פחות, יש ספר אחד גדול, אולי ספר סליחות, פחות אנשים מחזיקים ספרים, גם בגלל הקור. אבל כאילו אני חושב אנחנו ראינו, רואים כאן דוגמה יפה לנוכחות של
של הספר. הספרים הקטנים, בעיקר ספר מענה לפשון, אפשרו גם ריטואל אישי בבית הקברות, ואני אשתף טוב, אני מדלג על עוד בדיחה שרציתי להביא בגלל הזמן, ואני רוצה להגיד שעם הספר ביד אפשר לקרוא, אבל לא בהכרח להבין. והעניין הזה קשור גם לנוכחותה של השפה העברית במסגרת הריטואלים הטקסטואליים היהודיים. פעמים רבות, הקניית היכולת הלשונית בעברית היא הקנייה של יכולת ביצוע יותר מאשר של יכולת הבנה. מכל מקום, חלק מהספרים הקטנים שייכים לסוגת הספרות המקצועית הזולה, בעיקר לשוחטים ולמועלים וגם לבעלי שם, מגיקונים, שקיטות ובדיקות של רבי יעקב וייל, תלמיד המעריל, הוא דוגמה מאלפת במיוחד, משום שהדפסה הראשונה שלו, ונציה 1523, היא בסוף ספר גדול, פשוט מעריל וייל. ואחר כך, במנטובה ב-1556, נתפס ספרון כתב לבדו, שהפך לרב מחר נפוץ, למעלה מ-100 מהדורות החל מאמצע המאה ה-16, וכמעט עד אמצע המאה ה-19, חלקן עם תוספות. וזו דוגמה יפה לזה שספר גדול יכול להעניק מהעון התרבותי שלו לקיצור קטן. היו גם ספרים קטנים בלשונות היהודים, למשל יידיש, ערבית יהודית ולדינו. אולי הקבוצה המשמעותית ביותר שספרים וספרונים אפשרו לה ביטוי ריטואלי ולימודי לחיי הדתיים היא אנשים. אנשים קראו תחינות בין היתר בזמן הדלקת נרות בערבי שבתות וחגים, וספרוני התחינות סייעו בהדגשת המקום הריטואלי הנשי. השיא של הספרות הריטואלית לנשים, ריטואלית לימודית, הוא ספר צנע אוראנה, מדרש ביידיש על פרשת השבוע, שקריאת הנשים בו בשבתות הגדירה מקום ריטואלי לימודי אישי, שבו אם המשפחה לומדת, ובכך הופכת לא רק למאפשרת של עולם הלימוד הגברי, אלא גם לשותפה בטקסטים ובדימויים וברעיונות של חלק ממנו. עכשיו, ומעם לא עז, שהוא המקבילה בלדינה של צנע אוראנה, שימש נשים וגם גברים. לסיכום, השימוש בספרים מודפסים קטנים אפשר לציבור יהודי רחב להצטרף באופן פעיל לעולם הריטואלי והטקסטואלי היהודי. דיברתי רק על הציבור היהודי, אולם יש לכך גם מקבילות אצל הנוצרים, הן הקתולים והן הפרוטסטנטיים, ואני אבקש לסיים בדבריו היפים של חואן רמון חימנז, חתן פרס נובל, המחבר של הספר הקלאסי פלטרו ואני. השבח הטוב ביותר שאפשר לשבח בו ספר הוא להצמיד אותו ללב, להתייחס אליו כמו אל פרח, כמו אל מבוע, כמו אל אישה, כדי לעזור לגוף להפיל את ההר. הספרים נועדו אך ורק כדי לתת חלומות לחיים. וספרים קטנים העניקו לקוראים ולמשתמשים חלומות לחיים, בראשית הדפוס חלומות דתיים, ובהמשך גם חלומות על חיים של השכלה וחופש. תודה רבה. תודה רבה לך. היה מעניין, מרתק, ויש שאלות? בטח יש שאלות. כן. רגע, אני רק שנייה אחת, אולי אני אעשה אנמיוט לכולם. הנה, אני מרשה לכולם עכשיו לעשות אנמיוט לעצמכם. תעשה אנמיוט. שלום, אני אבקש לשאול שאלה. אפשר? אני, אוקיי. יושבת ראש תקבעת הסדר. רגע, כן, כמובן. אני, אפשר, תעשה, עשיתי אנמיוט לכולם, אז כולם יכולים עכשיו לבקש לשאול, אז תשאל, בבקשה. אוקיי, אז אני אתחיל. תודה רבה, היה בהחלט מרתק. יש לי שאלה, בבקשה, לדוקטור בר לבב, ודווקא ההדפסה של הספרות המקודשת, נקרא לה פחות או יותר, דווקא הרחיק את המאמין מהאל.
זאת אומרת, יש איזה שהם שלבים של שבו האדם היה, נדבר על תפילת חנה למשל וכולי, אני לא רוצה להרחיב כרגע, אבל זה, אלה היו תפילות או מגע שהוא היה לא טקסטואלי, שהיה דווקא יותר קרוב לאל, ובעצם הספרים, ככל שהם הלכו ועיצבו או קיבעו או שימרו, או לא יודע כרגע במה לבחור, אבל הם בעצם גרמו למאמין להתרחק יותר מהאל, אני מבקש את התייחסותך, תודה רבה. תודה, כן, אני חושב שזה הרבה פתחים למקום, יש הרבה אפשרויות לדתיות, זה נכון שבכלל בתרבות היהודית יש הרבה משקל לנוסח הקבוע, לא משקל בלעדי, ויש לנו גם תנועות וזמנים שבהם מעודדים את הנוסח האישי, אבל יש בהחלט מקום לנוסח הקבוע. השאלה, כלומר, לא הייתי רוצה לקבוע מסמרות, שנוסח קבוע מרחיק מהאל ונוסח לא קבוע מקרב לאל, זה גם יכול להיות להפך, יכולים להיות אנשים שבלי נוסח מרגישים חסרי אונים, חסרי יכולת ביטוי, וההתכוונות כלפי הנוסח קבוע הוא זה שמעודד, יכול. אפשר שיודד רגשות קרבה. תודה. צור, תעשה אנמיוט. כן, אוקיי. תודה, אברי. דיברת בעיקר על הספר במרחב הקריאה, או במרחב המשתמש, משתמשים, ואני תוהה לגבי התפיסות של הדפוס, תפיסות תנועת הזמן של הדפוס, האם הספר הקטן, האישי, אולי על נייר יותר פשוט וזול, נחשב כן נחות. כלומר, ברור שביחס לתורה, אבל בכל זאת, מצד אחד יש פה תהליך של נייעות ואפשור שהפורמט הזה מאפשר, מצד שני אולי גם הפחתה בערך הכתוב. כן, תודה צור, זו שאלה מעניינת. אני חושב שזה מורכב, זאת אומרת, הדוגמה שהבאתי של רבי נפתלי הכהן קץ, שמספר על התז, הוא מנסה לשכנע שזה לא נחות. הוא מנסה לשכנע שמותר להשתמש בספר, וכמובן, אפשר להגיד, אם זה לא היה נחות, אז לא היה צריך לשכנע שזה לא נחות. עכשיו, יש באופן, אנחנו רואים תהליך של הצטרפות למעגל המבצעים. בהחלט לתהליך הזה יש מחיר. זאת אומרת, אם בימי הביניים יש אדם אחד שיודע את התפילות ויש לו ספר גדול והוא קורא אותו והוא פייטן, ברור שהמעמד שלו יותר גבוה, מעמד של אנשים שעכשיו יכולים לקרוא בעצמם. אבל מצד שני, אני חושב יש משהו יותר חי, יותר משותף, בריטואל, וזאת באמת בחירה, זאת בחירה תרבותית, כמו עובדה שמיד היהודים התחילו להדפיס ספרים קטנים עם תפילות שהשתמשו בהם במקומות שונים, והוסיפו אנשים למעגל הקוראים והמבצעים, גם בעברית וגם ביידיש. אז אם באמת, עכשיו, נכון, לפני זה הייתה חוכמה גדולה לדעת, יותר גדולה לדעת בעל פה, ועכשיו אפשר להסתדר. אבל אני חושב, זה עדיין בסדר. ומה עוד שנשאר, שתמיד נשאר איזשהו מרווח של טעות, כמו מה שהזכרנו בקריאת התורה. אתה יכול, יש סקאלה של מיומנות. יש גם אנשים שנשארים בורים עם ספרים. תודה רבה. יש עוד שאלה לפרופסור בר לבב, לפני זה יש גם שאלה אחת אליי, אבל יש עוד שאלה אחת אליך. כיצד לדעתך משפיע העידן העכשווי של זמינות כל החומרים והטקסטים ברשת על הריטואל היהודי? כן. אני חושב שההשפעה היא על התרבות היהודית, ולא רק היהודית, אבל מה ש... הדיגיטליות גורמת לביטול הצורך בסוציאליזציה.
זאת הגישה לטקסט היא גישה מיידית, ואחת הדוגמאות המעניינות זה פרויקט פרידברג לחקר הגניזה, כאילו קטעי גניזה שפעם היו בחדר אחד בקהיר, ואחרי זה עברו בקיימברידג' ולמקומות אחרים בעולם, אבל היית צריך לנסוע לשם כדי לחקור אותם, ואחרי זה כבר נהיו צילומים, ויש שם מכון לתצלומי כתבי, ועכשיו כל קטעי הגניזה לגמרי נגישים בפרויקט פרידברג לכל מי שמחובר לרשת בכל העולם, בכל יבשת. השאלה מה עושים איתם? הרבה מהם כתובים בערבית יהודית, בשפה בכתב יד, שצריך, כלומר, בעצם צריך תהליך ארוך של הכשרה, למרות שהם נגישים. הם כאילו נגישים, אבל במקביל, יש פה איזה משחק מעניין של נגישות, נאמר, פיזית, ויחד עם, פעם הנגישות הפיזית הייתה מדובר בהכשרה. פעם רק תלמידים שעברו את המהלך של הלימוד, היו יכולים להגיע לזה. עכשיו כולם יכולים להגיע לזה, גם אנשים בלי הכשרה. זה מאוד מאתגר. אותו דבר לגבי מקורות יהודים, לא רק לגבי מקורות יהודים, לגבי פרויקט השו"ת ואוצר התורה וכל הדברים האלה שהם דברים נפלאים, אבל השאלה איך אם נשתמש בהם נכון, אם ניכנס למהלך, אם המשתמשים ייכנסו למהלך הלימודי והחינוכי שצריך, שהוא חיוני, הכרחי, כדי בעצם להפיק תועלת אינטלקטואלית ורוחנית מן הכתבים האלה, שלמרבה השמחה הם כולם הרבה יותר נגישים עכשיו. תודה. תשמעו, יש כאן עוד שאלה אחת אליי, אבל תכף יסגרו לנו את הסשן, אז אני רק אקרא אותה, כי זו שאלה מצוינת. אופיר שאל אותי, מה תפקידם או ליתר דיוק, מהי האחריות של קהל הצופים בפולחן הקגורה? האם מדובר בקהל מושכל? כיצד מגיע לידי ביטוי הקשר בין המבצעים לקהל? אוי, אני כתבתי על זה, פרק שלם. זה מאוד משמעותי, בהחלט משמעותי, מפני שהמשתתפים, הצופים, הם חלק מהריטואל. זאת אנרגיה ריטואלית שעוברת בין צופים לבין הפרפורמנס לבין האודיינס, זה משהו מאוד מאוד משמעותי. אבל השאלה היא איזה קהל? מדובר לא רק בקהל אנושי, מדובר גם בקהל האלוהי, שבמקור זה מופנה אליו. אבל זה לא לגמרי רק מופנה אליו, כי אם האלים באים ורוקדים בתוך הקגורה, הם רוקדים עבור האנשים, אז יש כאן איזה קומפלקס של רפלקסיביטי בלתי נגמר, שזה המהות של הפרפורמנס בעצמה. אז זאת שאלה מצוינת. אי אפשר לעשות ריטואל בלי קהל. זה תמיד עם קהל. By definition. אוקיי. אז אני חושבת, הגענו לאחת וחצי, ואני חושבת... אני רק רוצה להגיד שאני חולקת עליך בעניין הזה, כי ריטואל יש לו פנים רבות, ושימושים רבים, הוא... מטרות שונות, ולא תמיד זה עם קהל, זה יכול להיות לגמרי פרטי. אפילו צחצוח שיניים בבוקר זה ריטואל הקימה בבוקר. זה טוב, זה הגדרה, זה הרחבה מאוד גדולה של המושג, של המונח ריטואל. צחצוח שיניים, אני לא הייתי קוראת לזה ריטואל. ריטואל זה תופעת חברתית. חלק מהפעולות שעושים בבוקר כולל גם את זה, את מבינה? זה כאילו סדר פעולות קבוע שהוא מכניס לך את הבוקר למהלך. וזה זה, זה, זה פשוט מתחבר למחשבה שלי על ריטואל כתכונה אנושית, צורך אנושי, מבנה אנושי, משהו שבני אדם מייצרים. אבל גם עדיין יהיה לו קהל. גם בנפילת ידיים יהיה קהל אלוהי. אז אוקיי. בעצם מישהו צופה בך, אתה לא לבד בעולם, זה תמיד, זה נעשה עבורו, אם הוא לא היה, למה שאתה עושה משהו? זה בעצם... אבל מה? אבל בזן בודיזם למשל, כן אומרים שאפילו צחצוח שיניים הוא ריטואל, כאשר בעצם שם אני לא כל כך בטוחה שיש אל או מישהו שתופה, זה אתה עצמך תופה בעצמך. אוקיי. נכון. אפשר להתווכח, מה זה ריטואל, איך מגדירים, מה זה פרפורמנס, איך מגדירים. נכון. וזה באמת תורה גדולה, ויש עליה די הרבה נכתב על הנושא הזה, ככה שאפשר לדבר על זה, אבל כן, אפשר להתווכח על זה, אבל בדרך כלל, by definition, פרפורמנס
הוא לא נעשה לגמרי ביחידות. זה, זאת אומרת, אפילו אם הוא נעשה לגמרי ביחידות, עדיין זה משהו של, של פרפורמר ו, ו, וקהל. זה משהו, זה משפיע על משהו, זה פעולה. כן, אבל יש הבדל, אבל ריטואליזיישן ופרפורמנס זה לא חייב להיות אותו דבר, לא חייבת להיות חפיפה. ואני לגמרי מצדדת בעמדה הזאת שנאמרה כאן, בעיון הזה, שאנחנו הרי אומרים את זה. אנחנו אומרים, יש כבר את הטקס של להשכיב את הילד לישון, למשל. כן, טוב, זה שימוש במילה, אני לא הייתי אומרת שזה טקס, לא הייתי אומרת שזה טקס, אנחנו יכולים להתווכח על ההגדרה הזאת. אוקיי, יופי, גמרנו בוויכוח, אני חושבת שזה מצוין. נכון. תודה רבה לכולם, ותודה רבה לך, פרופסור בר-לבב, זה היה מאוד מעניין, כולם הייתם מאוד מעניינות את כל המרצות, ותודה רבה. תודה רבה. נתייג כאן לפני שיזרקו אותנו. ביי ביי. ביי ביי. ביי, תודה. ביי ביי. ביי ביי.